ועכשיו הדרך להתקשרות לאור הגנוז, לתורה, זה רק על ידי שלומדים אותה בהבנה. שיש את הלימוד שהוא לא בהתקשרות והבנה ולימוד בהבנה. החילוק בין ההבנה ללא להבנה זה שהלימוד הוא לא נעשה בפנימיות. שיש התקשרות, נעשה התדבקות באור הגנוז שבתוך האותיות. בתוך התורה יש את האור הגנוז. כשאדם לומד את התורה בכוונה שלה הוא נכלל בתוך האור הגנוז. ושלא לומד בכוונה הוא לא נכלל באור הגנוז. נעשה סילוק מאור הגנוז. זה גם יובן השולחן ערוך הרב, הלכות תלמוד תורה בפרק ב' הלכה י"ב, שהוא פוסק את דעת המגן אברהם, אומר חייב להוציא הדיבור מפיו, להוציאו בכוונה, הן במקרא, הן במשנה, בגמרא. אומר, באמת דברים אמורים, אם קרא במשנה, אם קרא במקרא, אם קרא במשנה ולא הבין הדברים, שקרא תורה שבעל פה, לא יצא ידי חובת לימוד. זה דעת בעל התניא. יש חידוש על הפני יהושע, הפני יהושע, ברכות בדף י"ג עמוד א', אומר הפני יהושע, ודיבור אשר נוחים מצווך היום. אז אומר הפני יהושע, החידוש הוא שגם במקרא, אם לא כיוון, לא הבין מה שהוא קורא במקרא, גם בזה לא יצא ידי חובת לימוד. זה לא כדעת, זה ככה, זה מה שהם סוברים. עכשיו, יש ספר חסידים, שלא סובר כמוהם. אומר הספר חסידים, דבר עצום לחיזוק כל בר ישראל. אומר, אף על פי שאין לו לב עתה, יהיה לו לב במטיב תדרכיה. בספר חסידים סימן תף שין סמך ד'. גם כותב בתף קפ"א, גם בתף קמ"א, גם בסימן קמ"ג. כמה פעמים בספר חסידים, אומר שאף על פי שאין לב עתה, יהיה לו לב במטיב תדרכיה. בספר גבורות השם של המהר"ל, בפרק ס"ב, אומר שעל ברכת התורה שמברכים, כל רגע זה תורה. כל מצווה, כל מה שבן אדם לומד זה תורה. כתב גם רבי ירבך במקור חיים שולחן ערוך סימן נ', הוא כתב על זה גם שכל יום סבר על סרט עבודה זרה בדף י"ט, לא עלם לי גרסין, איש דף על פי לא ידע מה יקמר, שנאמר גרסין אפשר לתאר שכל לימוד שאדם ילמד, הכל הוא מצווה. כל מה שהוא יוצא מפיו, הכל הוא מצווה. הכל מה שילמד, הכל זה מצווה גדולה. כל מה שהוא לומד, הוא לא סבר. זה מה שסורי כדעת המגן אברהם, מה שהוא קיבל לבעל התניא. אבל המשמעות של הלימוד שלו, שהלימוד שלו בהתקשרות, ובהבנה, גם בלא בהבנה, גם זה יקובל מנשמיא. גם אם אתה מבין, או גם אם אתה לא מבין, מפה רואים שגם אם אתה מבין מה שאתה לומד, גם שלו. תנסה לכוון יותר בתורה שבעל פה, לסמוך על דעת שולחן ערוך הרב. בתורה שבכתב תכוון להבין יותר כדעת הפני יהושע, שאם לא הבנת לא יצאת ידי חובת לימוד. נחמיר בזה, נחמיר כדעת הפני יהושע, נחמיר כדעת שולחן ערוך הרב בתורה שבעל פה. אבל יש זוהר שחידוש גדול. תראו אומר הזוהר. אומר הזוהר בזוהר קדושים בדף פ"א עמוד ב'. אומר מן טיובתא דלאי באורייתא, מישהו כל כך רוצה ללמוד את התורה, יש לו תאווה וחשקה לתורה, ולית מן דיו לפלה, אין לו מי שילמד אותו, הוא רוצה ללמוד, אבל הוא לא יכול ללמוד, והוא בגמגום הדלקה, הוא קורא בגמגום, הוא מגמגם את הלימוד שלו, הוא מגמגם, הוא אפילו לא יודע מה הוא לומד, מה הוא ממלמל, גם את זה הוא לא מבין. אז קודשא בריך סליק ועביד מיני אילנין רברבין, הקדוש ברוך הוא עושה מזה אילנות גדולות ומפוארות. אז גם אם הוא לא מבין, לפי הזוהר הזה, אז גם מה שהם יגידו, אז יש לנו לסמוך גם על הזוהר הזה, על כל מה שנסמוך. נחמיר בכל הדעות.